הלטים הראשונים היכו בבירת אוקראינה בשבע בבוקר, בדיוק שבוע מהתקיפה הקודמת, הייתה עדיין חשיכה ברחובות קייב. זו הייתה רק מכה ראשונה מתוך כמה. שאלה האור ניתן היה לצלם את התמונות הנדירות האלה, כלי הטייס המתאבד בפעולה שמוכיחות את מה שישראל טוענת כבר שנים. הטרור האיראני הוא בעיה של העולם כולו. מאוד זווית, השייד 136 האיראני, אחד מ-2400 מלטים מתאבדים שרכשו הרוסים מטהרן, חולף בדרך למשימתו מעל מרכז קייב, לא על בסיס צבאי, מטחי נשק מקלעים לא מצליחים ליירט אותו. המלטים האיראנים נראו מכל נקודה בעיר, הלכו והנמיכו, שוטרים וחיילים ניסו להפיל אותם בירי נשק קל, בלא הצלחה רבה. Я сейчас нахожусь в центре Киева, куда прилетел иранский дрон. Беспилотник ударил по жилому дому. Сейчас работают спасатели под завалами, слышны голоса людей. לפחות ארבע גופות הוצאו מבין ההריסות היום, בהם זוג צעיר, בעל ואישה בחודש השישי להריונה. The Russians want to make the humanitarian catastrophe in our hometown and also at the same time destroy the buildings. It's not the first one, the apartment building in our hometown where I killed the people. We have more than 200 apartments building destroyed from Russians attack. We killed a lot of people, civilians, unguilty people. And that's why it's terror attack. And Russians is terror country. וזה כבר יעד אחר, משרד חברת האנרגיה האוקראינית. הרוסים מנסים להוריד את השלטר על המדינה, רק אתמול הפציר זלנסקי באזרחים לחסוך בחשמל כדי שמערכת לא תקרוס. This morning we just waked up from the sound from drones. It was like a first explosion and we go up to another room in our flat because it was no time for go to the shelter. הבעלה ברחובות הייתה גדולה, גם החיילים האוקראינים נראו חסרי אונים. בתי התקשורת הרבים שנמצאים בקייב זינקו מבתי המלון כדי לתעד את הפגיעות, וכשהגיע גל נוסף של מלטים מתאבדים מיהרו לחפש מחסה. רק ביום שישי הודיע ולדימיר פוטין מעל הבמה בוועידת אסטנה שלא יהיו יותר תקיפות מסיביות בקייב. Сейчас нет необходимости массированных ударов. Нет необходимости массированных ударов. Но во всяком случае сейчас, пока. אבל לך תסמוך על הבטחות של דיקטטור. זוכים את הנערה אלינה שצילמה את עצמה בסלפי לפני שבוע בזמן ההתקפה הקודמת והפכה לסמל שלה? אתמול מראיין אותה פול רוזנהיימר, כתב הביל טיווי בקייב, ושומע מהסטודנטית הצעירה שאיפה נאיבית לחיות חיים נורמליים. I was just thinking, okay, I have legs, I have my arms, I'm alive. We live like this, we can be killed when we go to work, go to university, when we just stay at home. We just want to live here. We don't want to go to Europe, to another countries. We just want a peaceful life here in Ukraine. קייב טועה, אם כך מתכוון פוטין לפתוח כל שבוע עבודה שלו במתח רקטות ומלטים מתאבדים על קייב בימי שני. שר ההגנה צייץ. רוסיה ואיראן מתאחדות להפצת טרור ומוות. השייד 136 הוא רק אחד הכלים שלהם. הדמוקרטיות והמוחות המבריקים ביותר של העולם חייבים להתאחד כדי להדוף את ההתקפות הללו ולהביס את הרוע. על זה נאמר, עוד נראה. דוב גילר מברלין.